מלחמת חרבות ברזל שפרצה בשבעה באוקטובר עצרה את שגרת החיים בישראל. בני ובנות נוער, בהם התרכז המחקר שלנו, נחשפו לגורמי הלחץ שנלווים לטרור ולמלחמה. תכנים טראומטיים ברשתות החברתיות, אזעקות, פינוי ממושך מהבית ואפילו אובדן של בני משפחה וחברים. לחשיפה למצבי לחץ קיצוניים יכולות להיות השלכות על בריאותם והתפתחותם של צעירים. במחקר שלנו בחרנו להתמקד בחוסן של הנוער ולבחון את הקשרים בין השתתפות בתוכניות חינוך בלתי פורמלי ותוכניות מנהיגות לבין משתנים כמו ערכים אישיים, סגנונות חוסן, התנהגות פרו-חברתית, אמפתיה ותחושת רווחה אישית סובייקטיבית, דפוסי שימוש ברשתות החברתיות ואופי החשיפה למצבי הלחץ שהתלוו לתקופה. במהלך קיץ 2024, 323 תלמידים ותלמידות בכיתות ט' עד י' ב' השיבו לשאלון מקוון. חלק גדול ממדגם המשתתפים שלנו נחשף לגורמי הסיכון הכרוכים במלחמה. השתתפו במחקר שלנו תלמידים שחלק גדול מהם לוקחים חלק בפעילויות חינוך בלתי פורמלי. מה מצאנו? המחקר שלנו מלמד על המחירים שגבתה המלחמה מבני נוער. בני נוער שפונו מבתיהם או התגוררו ביישובים מרובי אזעקות, התאפיינו ברמות נמוכות יותר של רווחה נפשית. אבל דווקא בני נוער שפונו מבתיהם דיווחו על רמות גבוהות יותר של שימוש במגוון סגנונות התמודדות הנקשרים לחוסן. זה לא מפתיע שמלחמה גובה מחיר בריאותי מצעירים. אולם אותנו עניין לגלות מה עשוי להגן עליהם ומה יכול לרכך את ההשפעות של המלחמה. כמה מעודד היה לגלות שבני ובנות נוער שמשתתפים בתוכניות החינוך הבלתי פורמלי כגון חוגים, משאצים והתנדבות הם בעלי מנגנונים חזקים יותר של חוסן ובהתאם גם נהנים מתחושת רווחה נפשית סובייקטיבית גבוהה יותר. מצאנו גם כי הרמות הגבוהות ביותר של חוסן ורווחה נפשית נמצאו אצל בני נוער שמשתתפים בתוכניות מנהיגות נוער כמו משאצים והסברה לאומית ברשתות החברתיות. ומה מקומם של ערכים? מצאנו שבני נוער המשתתפים בחינוך הבלתי פורמלי ייחסו חשיבות גבוהה יותר לערכים של פתיחות לשינוי ולערכים המבטאים התעלות מעל העצמי. לעומתם, בני נוער שאינם משתתפים בחינוך הבלתי פורמלי ייחסו חשיבות גבוהה יותר לערכי שמרנות. ההבדלים האלה עשויים להסביר את היתרון שיש למשתתפי החינוך הבלתי פורמלי בהסתגלות לשינויים שכפתה עלינו המלחמה. מה עוד גילינו? מצאנו כי בני נוער המשתתפים בתוכניות החינוך הבלתי פורמלי מבלים פחות שעות ברשת. ממצא מעניין במיוחד הוא שדווקא אותם בני נוער פעילים ומעורבים נחשפו יותר לתכנים קשים שנגעו למלחמה ולטרור. למדנו כי החשיפה הזו לא בהכרח פוגעת ברווחה שלהם. אולי תיווך הצוות החינוכי וההורים או המחויבות למטרות כמו הסברה לאומית מתנו את ההשפעות המזיקות של החשיפה. לסיכום, מלחמה גובה מחירים קשים, אבל לבני נוער יש מנגנוני התמודדות, בתוכם מנגנונים הקשורים להשתתפות בתוכניות חינוך בלתי פורמלי, ובפרט לתוכניות מנהיגות. ההשתתפות הזו יכולה לתרום לחוסן של בני נוער, גם כאשר החשיפה להשלכות המלחמה קשות במיוחד. נסיים בהמלצות חשובות לצוותי חינוך. כדאי לעודד השתתפות גמישה בתוכניות חינוך בלתי פורמלי ולזמן לנוער תנאים להתנסות ולתרגול של מגוון סגנונות התמודדות עם מצבי משבר ומצוקה.